הגמרא אומרת במסכת שבת למד. לא, אני לא שומע את זה. הגמרא אומרת שרבא לפני שהיה מתחיל בשיעור, היה אומר מילתא דבדיחותא ובדחי רבנן. אחר כך היה יתיב באימתא, יושב ביראה ופותח לשיעור. שואל הבן איש חי, איך מותרת ליצנות? מילתא דבדיחותא. אומר הבן איש חי שגם הליצנות, מילתא דבדיחותא היה בענייני לימוד. כלומר, רעיון בצורה כלילה יותר. אז נעשה כך. נפתח במשהו קליל ונעבור לנושא שלנו. אחת מהדמויות הידועות, המעניינות בחסידות, היה רבי צבי הירש מרימנוב. בצעירותו הוא היה המשרת של רבו, הרב מנחם מנדל מרימנוב, אבל באמת הגיע למדרגות רמות ונישאות, ולאחר פטירת רבו, למרות שהוא הניח אחריו שני בנים גדולי תורה ויראה, בחרו בו להיות הממשיך. רבי צבי הירש משורס. טוב? אבל הוא לא היה ידוע, על כל פנים, כגדול בתורה. היה ידוע בתפילה שלו, בלב שלו, בעמדות שלו, בטוב שלו. והיו שואלים אותו שאלות כדי להקנית אותו. והתשובות שלו היו נפלאות. האמת היא שבסוף יש עליו ספר שדברי התורה שלו, ספר נפלא, בארות המים. רואים שם שמץ מהגדלות התורנית שלו. אבל מכל מקום שאלו אותו שאלה מעניינת. בברכת כהנים, כותב אורחו את בני ישראל, אמור להם. הביטוי אמור זה ביטוי קשה. אמור. כותב רש"י, אמור כמו זכור ושמור. יש צורה של ביטוי כזה. אמור, זכור ושמור. שאלו אותו, מה בחר רש"י מכל התנ"ך כולו להסמיך את ברכת כהנים לשבת? אמור להם בברכת כהנים כמו זכור ושמור בשבת. אמרתי שמור, שאלה מעניינת, וזה מזכיר לי סיפור. מה הסיפור? בשעתו הוא אומר, הייתי המשרת אצל הרבי שלי, והגיע חורף קשה. העיירה הייתה במצור, מצור של שלג, קרח, אין יוצא ואין בא. ולרבי זה לא נגע, הוא יסגר בחדר ולמד ולמד ולמד, טוב שלא מפריעים לו. אבל אף אחד לא הגיע, ואף אחד לא הביא כספים לפדיון נפש. ולא היה כלום בבית. כל מה שהכינו לחורף נגמר. חשוב יבואו אנשים, יביאו כספים. הרבנית פונה אליי ואומרת, תשמע, אין לי מה לעשות שבת. אומנם אין אנשים כאן, אבל אין לי מה לעשות שבת. טוב, אז נכנסתי לקודש פנימה, הרי החצר על הגב שלי. נכנסתי לקודש פנימה, אמרתי, רבי, הרבנית אומרת שאין לי מה לעשות שבת. איזה יום היום הוא שואל אותי? אמרתי, יום רביעי. אז ביום רביעי אתה דואג עבור שבת? דווקא לגבי שבת כתוב שהם לקטו לחם משנה, על השיר ילקטו יום יום. יהיה כפול לכבוד שבת מאשר ליום יום. דורשת על כך הגמרא, מסכת סוטה, דף מ"ז, מי שברא יום ברא פרנסה. כל יום בפרנסה שלו. להיום יש מה לאכול. טוב. יצאתי, אמרתי לרבנית, זו הייתה התשובה. טוב, מחכים יום חמישי.
אולי תיכנס שוב. אמרתי, אני כבר קיבלתי תשובה, אני לא נכנס. יום שישי, תיכנס תשאל. זה כבר היום. נכנסתי, אמרתי, רבא, אין לי מה לעשות שבת. כעת בוקר הוא אומר לי, עכשיו אתה דואג לערב? אמרתי, שהרבי יגיד לי מתי לבוא. אמר, תבוא שעה לפני שבת. אמר. שעה לפני שבת אני בא, רבא, אין לי מה לעשות שבת. הוא אומר, ואם היה לך, מה היית עושה? אני אומר, אם היה קמח, היינו אופים חלות. אם היה בשר, היינו מבשלים אותו. אם היה דגים, היינו מבשלים אותם. טוב, הוא אומר, על קמח אין לי מה להגיד לך. אין קמח. אבל מה עושים בשביל הדגים והבשר? אמרת לו, הפוש, מה עושים? לוקחים שני סירים, אני מספר לו, ושמים בהם מים, וכל אחד שמים את התבלינים שלו, שמים את זה על האש, שמים בתוכו אחד את הדגים, אחד את הבשר, ונותנים את זה להתבשל. אז תעשה את זה. מה? זה מה קח שני סירים, סיר אחד תשים מים בשביל דגים, סיר אחד תשים מים בשביל בשר, ותן לזה לרתוח. אמר, לקחתי סיר אחד, שמתי בו גזר, הודיה, וקצת פלפל ומלח, וקצת סוכר, זה בשביל הדגים. סיר אחר, שמתי פפריקה, בצל, זה בשביל הבשר. אני לא כיסיתי את זה, כי אולי זה ייפול מהשמיים. שישאר פתוח, נחכה. זהו, וחצי שעה לפני שבת, המים מבעבעים. 20 דקות לפני שבת, הדלת נפתחת. והגיע יהודי, כל כולו מלא בפתותי שלג, האף שלו כפור. מה קרה? הוא זקוק לישועה באופן מוחלט. הוא החליט שהוא בא לרימנוב, עם כל הקשיים. הוא נוסע לרימנוב לשבת, הוא יפעל ישועה. טוב, אבל רגע אחד, הוא יבוא לרימנוב, אולי לא מוכנים לקראתו, אולי... אז הוא הביא איתו את כל מצרכי השבת. הוא הביא איתו חלות, והביא איתו... הכל הוא הביא איתו. וחשב שהוא יבוא מוקדם, ואז הוא ייתן את הכל. השם ירחם, היו לו המון עיכובים בדרך, הוא בא ממש 20 דקות לפני שבת. אז הוא פורק מהמזחלת שלו. הוא פורק את החלות, רק חבל דבר אחד, הוא אומר. יש לי פה גם דגים קפואים ובשר קפוא, אבל כבר אין זמן לבשל אותם. אם המים היו רתוחים, אז אפשר לשים בתוכו וזה היה רותח, אבל זה היה מתבשל. אבל כעת להתחיל לבשל, אמרתי לו, רבינו, זה מחכה לכם, אפילו מכסה למעלה. לקחנו את הדגים, שמנו בסיר אחד, את הבשר בסיר השני, והיו לו גם חלות, גם דגים, גם בשר. מה למדתי מזה? למדתי מזה, אומר הרבי מרימנוב, שאנחנו צריכים להכין את הכלים. אתה צריך לעשות את מה שאתה יכול לעשות. אם יש לך דגים, תבשל דגים. יש לך בשר, תבשל בשר. אין לך לא בשר ולא דגים, שים סיר ושים בו מים. ותחכה לישועת השם. אני מכין את הכלים, שהקדוש ברוך הוא ישים את התוכן. כלפי מה דברים אמורים. ברכת כהנים. יברכך השם וישמרך. יש ספרי שאומר, וברכך השם אלוקיך, יכול אפילו יושב ובטל. אדרבה, ברכת כהנים, שהקדוש ברוך הוא יביא, אני אפתח את הפה, והקדוש ברוך הוא יזרים מן. תלמוד לומר, וברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה. אתה תעשה, הקדוש ברוך הוא יביא ברכה. יברכך השם, וישמרך, יאר השם פניו אליך, ויחונך, אחרי שאתה עושה את מה שאתה יכול. וזה גם ברכת הכהנים שלנו. מה זה ברכת כהנים? עומד כהן על הדוכן ומברך אותי, הוא מברך אותי. מי הוא? מה הזכויות שלו? מה זה הוא יברך אותי? אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא העסק שלך. ושמו את שמי על בני ישראל, זה מה שהוא צריך לעשות, ואני אברכם. ברכת כהנים זה הכלי, שבתוך הכלי הזה הקדוש ברוך הוא נותן את הברכה. אמור להם, כמו זכור ושמור. כמו שבשבת אני הייתי צריך לשים את הסיר, והקדוש ברוך הוא הביא את הבשר.
כך בכל דבר, כך בברכת כהנים. אתם תגידו את הברכה, הקדוש ברוך הוא ישים בה את התוכן. הסיפור יפה? כן. מה הוא נוגע אלינו? מצאתי מציאה. צרור את המדיינים והכיתם אותם. כותב רש"י, צרור כמו שמור וזכור. איזו מציאה. טוב, לפי הקו הזה, מה ראה רש"י להזכיר את השבת לגבי צרור את המדיינים? אותו קו. הקדוש ברוך הוא אמר לבני ישראל להרוג ארץ. הם החטיאו את עם ישראל, השם ירחם עליהם. וחייבים למחות. אני צריך להסביר את העיקרון, להסביר אותו בכמה דקות, בגלל שהוא עיקרון חשוב. אדם שרואה משהו זה נחרט בו. אדם ששומע משהו וזה נחרט בו. יש פתגם של החפץ חיים. מי הוא האדם? האדם הוא מה שהוא רואה ומה שהוא שומע. זה מה שעושה אותו. יראה דברים טובים, ישמע דברים טובים, יהיה אדם טוב. יראה דברים רעים, ישמע דברים רעים, יהיה אדם רע. האדם הוא מה שהוא רואה ומה שהוא שומע. כל כך צריך לשמור, בייחוד בקיץ הבא עלינו לטובה. לשמור את העיניים, לשמור את עצמם. האדם הוא מה שהוא רואה ומה שהוא שומע. יש סיפור ידוע, כל כך מתוק הסיפור, הוא שייך לענייננו, ממש שייך לענייננו. רב שמעון שבב בא לפני החפץ חיים. הוא היה בחור בישיבת מיר, החפץ חיים היה לזינת תנועה מופלגת. תגיד לי, שואל אותו החפץ חיים, אתה כהן? הוא אומר, לא, אני לא כהן. ואני כהן. כולם יודעים, ישראל מאיר הכהן מרדים. למה אתה לא כהן? מוזר. אני לא כהן בגלל שאבא שלי לא היה כהן. ואני כהן בגלל שאבא שלי היה כהן. אבל תגיד לי, למה אבא שלך לא היה כהן? אבא שלי לא היה כהן בגלל שאבא שלו לא היה כהן. ואבא שלי היה כהן בגלל שאבא שלו היה כהן. טוב, הוא הבין שאין לזה ככה, עד איפה נגיע. למה אבא של אבא שלך לא היה כהן? אני אגיד לך. כשמשה רבינו ירד מהר סיני, השם ירח וראה את העגל. העגל, את המחולות. הוא אמר, מי להשם אליי? ויאספו אליו כל בני לוי. סבא של סבא שלי רץ אליו, סבא של סבא שלך לא. הסבא של סבא שלי זכה לדורות, וסבא של סבא שלך לא. למה אני אומר לך את זה, הוא אומר? כי אתה מגרמניה, ואתה עומד לחזור לגרמניה, ותדע שם שיש שם המון מה לעשות. בת קול מפוצצת ואומרת, מי להשם אליי? מי מוכן לעשות בשביל היידישקייט? מי מוכן לעשות בשביל החינוך? מי מוכן להציל נפשות? אם תעשה את זה, אתה לא יודע לכמה דורות אתה עוזר לעצמך. ואם תתרשל, אתה לא יודע מה אתה עושה. עד כאן דברי קוצו של החפץ חיים, נעיין בהם. כשעשו את העגל, הרי רק הערב רב עשה את העגל. 3,000 איש. והקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את כל עם ישראל. הניחה לי ויחרפי בם ואכלם. למה? עם ישראל שרד. את מי שעבד את העגל בעינים והתראה הרגו בחרב, את מי שלא אז המים בדקו. בקיצור, לא נשארו מעם ישראל אלו שעבדו לעגל, וברוך השם עם ישראל שרד. אז רובו ככולו של עם ישראל לא עבד לעגל. אז למה הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד אותם? והתשובה היא כי הם ראו. והראייה פועלת. רבי יחזקאל לוי שאנחנו נהיינו אטומים לגבי עצמנו. רבי יחזקאל לוי היה צריך לסדר משהו במשרד בתל אביב. והוא נסע לתל אביב, לסדר משהו במשרד ממשלתי, ניירות. הוא חזר שבור. הוא אומר, הנסיעה הזאת עלתה לי ב-15 שנות עבודה. אני חזרתי, ירדתי, צנחתי. שבר לי 15 שנים. אנחנו לא יודעים מה שזה עושה לנו. עם ישראל ראה את העגל והושפע. אז איך מוחים השפעה?
מוכרים השפעה במחאה. אז אם בני לוי קמו ומחו, אז הם מחו את ההשפעה של העגל. מחו את ההשפעה של העגל, אז הבחורים נדחו מהעבודה, ושבט לוי נבחר לעבודה. רואים מכאן, אמר רב חזקאל לוינשטיין, שמחאה פועלת על האדם. אני לא מוחה בשבילך, אני מוחה בשביל עצמי. כדי שאני אתנער ממה שאני רואה. חזוני שלח פעם לטייל, היה במצוות הרופאים, הוא יצא לטייל כל לפנות ערב. הלך פעם לטייל עם אחד מהאברכים שקשורים אליו, האברך, זה היה בשבת. האברך הזה הלך עם ילד קטן שלו. הלכו, מה שנקרא היום, רחוב חזון איש. אז היה נקרא רחוב עזרא. והשם ירחם, נסעו שם בשבת. איש הנסע. עברה שם מכונית, והילד צעק, שבס. היה מאוד לא נעים לאבא, הוא אומר לילד, לא מכובד. חזון איש אמר, תן לו לצעוק. לא בשביל הנהג, בשביל הילד. אם הילד צועק שבס, אז על הילד זה משפיע פחות. הראייה של החידוש הזה. השם ירחם. היו בעם ישראל כאלו שחטאו בבנות מואב, בבנות מדיין. השם ירחם. הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את כל עם ישראל. לא כיליתי את בני ישראל בקנאתי. מה הפירוש? כל עם ישראל חטא. כולל הזקנים, כולל אהרון, כולל אלעזר ואיתמר. השם ירחם, כולל משה רבינו. לא כיליתי את בני ישראל בקנאתי. מה התשובה? הם ראו. מה עושים כשרואים? חייבים למחות. וזה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, לצאת למלחמת מדיין. צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צעורים הם לכם מנכלם אשר נקלו לכם. טוב. אז הקדוש ברוך הוא אמר לבני ישראל למחות, ומשה רבינו הוציא למלחמה. למחות עם שלם. כמה יצאו למלחמה? 1,000 למטה. 12,000 איש מול עם שלם. וניצחו. ולא, רק לתת אינדיקציה, הם לקחו בשבי צאן 675,000 כבשים. עדרים. כמה אנשים היו שם? עם שלם. ולא נפקד ממנו איש, אחד לא מת. איזו סייעתא דשמיא. ואיך זה קרה? כי אתם תצאו למלחמה. אתם תעשו את שלכם, את השאר תשאירו לי. זה שהמלחמה תצליח, זה שלא נפקד ממנו איש, זה שברוך השם כולם יחזרו בשלום, את זה תשאירו לקדוש ברוך הוא. אבל קודם, אתם תעשו את שלכם. ולעשות את שלנו זה נקרא 12,000 איש למלחמה, ו12,000 איש על הכלים, במילואים, ו12,000 איש להתפלל. זה על לעשות את שלנו. ואז הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. צרור כמו זכור ושמור. טוב, הרעיון נחמד. אבל קצת יותר ברצינות. אם באמת זה נכון שיש קשר, שרש"י רוצה באמת לאותת שיש קשר בין מלחמת מדיין לשבת, אני חושב שהקשר הוא קשר אחר, קשר נוסף, וקשר שמאוד מאוד שייך גם בפרשת השבוע, גם להפטרה וגם לבין המצרים, לימים שלנו. מה חז"ל למדו מההקפדה על עמון ומואב? מה חז"ל למדו? חז"ל למדו שגדול המחטיאו יותר מההורגו. ככלות הכל, מלך אדום יצא בצבא לקראת בני ישראל, והוא לא היה אמור להפסיד כלום. מה רצו? רצו לעבור דרך הארץ שלו ולשלם לו. יצא בצבא מולנו, ואנחנו נצווינו לא לתעב אותו, לא להרחיק אותו. לא להרחיק לא את אדום, ולא להרחיק את המצרים, לא לתעב מצרים. כמה הם יראו לנו, כמה הם הציקו לנו, זרקו ילדים ליאור, מחמכו אותם בחומה, כל יום שחטו 300 תינוקות כדי לעשות אמבטיה של דם בשביל פרעה,
העבידו את בני ישראל בפרך במשך עשרות שנים. רב חיים קניבסקי מביא מדרש שכל יהודי היה צריך לעשות מכסה של 400 לבנים. שכל לבינה, אם הוא לא היה עושה אותם, היו שמים תינוק במקומה בחומה. איזה גודל היו הלבינים. חז"ל אומרים שהם היו נכנסים לתוך המלבן של הלבינים כדי לדוך אותם ברגליים. לבינים ענקיות. 400 לבינים כאלה מדי יום ביומו. ולא תתאר מזה. למה? כי נכון, הם הראו, הם שיעבדו, הם הרגו, אבל המדיינים החטיאו, צריך לצאת למלחמה, צריך לעשות מלחמת מדיין, צריך להרוג כל זכר. ולא יבואו בקהל השם, עד עולם. גדול המחטיאו. הדבר אשר שכר עליך את בלעם בן באור. גדול המחטיאו מן ההורגו. אני חושב שזה הקשר בין מלחמת מדיין לשבת. אני רוצה להסביר. השבת מלמדת אותנו שיש לא רק גשמיות בעולם, יש גם רוחניות בעולם. במבט גשמי מי שעובד מרוויח, מי שלא עובד מפסיד. וטוב לעבוד, ומרוויחים בעבודה. באה השבת, באה המנוחה. ואסור לך בגלל שזה יום שאסור לעבוד בו. ולא זו בלבד, אלא שאומרים לך שהשבת הזאת, שאתה לא עובד בה עם מקור הברכה. ומי שעובד בשבת מפסיד. ומי שנח בשבת מרוויח. למה? כי תדע לך שהעולם האמיתי הוא העולם הרוחני. וכל העולם הגשמי זה מין כסות, אבל למעשה, מה שקובע זו הרוחניות. וברגע שיודעים את זה, אז מתייחסים אחרת. עבירה זה השחתה רוחנית. השחתה רוחנית זה הערעור הגדול. להפסיד כסף פה, כסף שם, זוזים, באים, הולכים, זה לא הפסד אמיתי. הפסד אמיתי הוא הפסד רוחני. גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. ואני מבקש להרחיב קצת בעניין הזה, כי הוא נושא מאוד מאוד חשוב. יש משנה ידועה בסוף מסכת סוטה. ולמעשה זו הברייתא של רבי פנחס בן יאיר, מנויה יותר בפירוט במסכת עבודה זרה, דף כ'. אני אומר את הדברים, וכולם יודעים אותם. זריזות מביאה לידי זהירות, זהירות מביאה לידי זריזות, וזריזות מביאה לידי נקיות. כלומר, קודם כל להיות זהיר ולא לעבור עבירות, ולהיות זריז זה לקיים מצוות. אחר כך נקיות, שהמצוות תהיינה נקיות לחלוטין, תהיינה אף רק לשם שמיים, פניות. והנקיות מביאה לידי טהרה, והטהרה מביאה לידי פרישות. פרישות זה המסילת ישרים אומר, זה כבר עולם אחר, זה כבר קדש עצמך ומותר לך, זה גם הדברים המותרים להיות מובדלים. ופרישות מביאה לידי קדושה, וקדושה מביאה לידי ענווה, וענווה היא פסגת המעלות. משה רבינו מכל המעלות שלו ישבח רק בענווה, וענווה מביאה לידי יראת חטא. פסגה, מסכת סוטה, זו הפסגה. כותב שם התוספות יום טוב בשם הר"ן, שהוא לא מבין. להינזר מחטא זה הרי א' ב'. זה הזהירות. זהירות שלא לעבור עבירות. מה? אחרי שאדם הגיע לנקיות מוחלטת של המעשים שלו, ולפרישות, ולקדושה, ולטהרה, רק אז הוא יגיע ליראת חטא. מה כתוב כאן? ביראת חטא יצווה כל ילד מבין 13, אסור לעבור עבירות. ופה רואים שיראת חטא זו הפסגה. שאלה של הר"ן שמביא התוספות יום טוב. והתוספות יום טוב מתרץ, הוא מתרץ צירות אחד של הר"ן ואומר שהוא לא מבין אותו. הוא מתרץ צירות משל עצמו. כותב התוספות יום טוב, ויש לומר שיראת חטא פירושה שמהחטא עצמו מתיירא, לא מעונשו. אני אסביר את הדברים משום שהם מאוד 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 חשובים. אנחנו אומרים בברכת החודש,
מבקשים כל טוב. חיים של עושר וכבוד, תורה ויראת שמיים. ולא נחה דעתנו עד שאנחנו מבקשים חיים שיש בהם יראת שמיים ויראת חטא. מה אמרנו כאן? מה בין יראת שמיים ליראת חטא? יראת שמיים זה מצד עושה מן התורה. לפחוד מהקדוש ברוך הוא. את השם אלוקיך תירא. איך פוחדים מהקדוש ברוך הוא? אז יש שני סוגי יראת שמיים, והדברים ידועים. יש יראת העונש, יש יראת הרוממות. זה פחד מהקדוש ברוך הוא. ומלבד הפחד מהקדוש ברוך הוא, צריך להיות פחד נוסף, יראת חטא. לא מספיק לפחוד מהקדוש ברוך הוא. בנוסף לפחד מהקדוש ברוך הוא, צריך לפחוד מהחטא. מה פירושו של דבר פחד מהחטא? יש אמרה מאוד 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 יפה של הבעל שם טוב הקדוש. ועתה ישראל אומר הכתוב, מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה בסך הכל הקדוש ברוך הוא רוצה? כי אם ליראה את השם אלוקיך, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? שנפחד ממנו. ידוע. אבל השם טוב הקדוש מפרש פירוש נפלא. לפעמים את זה במובן של אם, יחד. איפה מצאנו? גם לילות ההולך את אברהם. את זה עם אברהם אבינו. הנני משחיתם את הארץ. את הארץ, אומר אבן עזרא, זה עם הארץ. הקדוש ברוך הוא ישחית את כל הבריאה יחד עם השחטת האדם. הנני משחיתם את הארץ. למדנו בשבוע שעבר, כי אתה תבוא את העם הזה. אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, אתה תבוא עם העם הזה. את במשמעות של עם. ליראה את השם אלוקיך זה לפחוד יחד עם הקדוש ברוך הוא. מה פירושם של דברים? מה זה נקרא לפחוד יחד עם הקדוש ברוך הוא? אמר הבעל שם טוב הקדוש, משל למה הדבר דומה? והמשל כל כך מתוק. ילד הולך יחף במטבח. נשברת כוס. מיד האבא לוקח אותו, שם אותו על השולחן, אתה תישאר כאן עד שינקו. תיזהר, אל תרד, יש רסיסים על הרצפה. והולכים ומנקים. לא גמרו לנקות, הילד משתעמם על השולחן, יורד, טאק, רסיס לתוך הרגל, איי! מה קרה? איי, דם! מיד האבא לוקח אותו, שם אותו על השולחן, מסתכל, רסיס ברגל, צריכים להוציא אותו. אמרתי לך לא לרדת. האבא הולך, אחרי שתי סתירות, הוא מביא פינצטה, מביא מספריים דקות, מתחיל לחטט, להוציא את הרסיס. הילד צורח וצועק, עד שמגיעים לרסיס, אז שופים את הרסיס, צרחות עד לב השמיים, הוא שם שם פלסטר, כעת תדע, לפעם הבאה, טוב? הילד הולך מדבר חצי שבוע, עד שמורידים לו את בסדר. כעבור שבוע, הילד הולך יחף, פח, נשברת כוס. ואבא הולך, שם אותו על השולחן, אתה לא יורד מכאן. עד שלא מנקים, עד שלא מסדרים. יפה. והילד לא יורד, הוא כבר למד את הלקח, לא יחזור לזה פעם שנייה. שואל הבעל שם טוב, ממה פוחד הילד, ממה פוחד האבא? הילד פוחד שאולי עוד פעם ייכנס רסיס. ואז עוד פעם הוא יכתוב שתי סתירות. ואז עוד פעם יביאו מספריים, ויביאו פינצטה, ויתחילו לחטט שם, וזה יכאב. הוא לא רוצה את זה עוד פעם. ממה אבא פוחד? אבא פוחד מהרסיס שייכנס. וזה שמוציאים אותו, זה כבר מוציאים אותו. אבל שהוא לא יישאר בפנים. הרסיס הוא המסוכן. יכול לגרום לפציעה, יכול לגרום להרעלה, יכול להיכנס למחזור בדם, מי יודע. אמר הבעל שם טוב הקדוש, כשהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאנחנו נחטא. ואנחנו פוחדים לחטוא. ממה הקדוש ברוך הוא פוחד, ממה אנחנו פוחדים? אנחנו פוחדים מהעונש. אם נחטא, יבואו עונשים, ועונשים אנחנו לא רוצים. אנחנו לא מבינים שהעונש זה כבר הריפוי של המחלה.
זה כבר המחילה של המחלה. מקבלים את העונש וגמרנו, ופותחים דף חדש. אבל הקדוש ברוך הוא פוחד מעצם החטא. החטא הוא הרסיס. את השם אלוקיך תירא. הלוואי ותפחד יחד עם הקדוש ברוך הוא, תפחד מהחטא ולא רק מהעונש. תבין שהחטא משחית את האדם, תבין שהחטא הוא הנורא. אני רוצה לספר, הסיפור מתוק. היה יהודי גדול, זכינו להכיר אותו, ברכת אברהם מסלונים. סבא של הרבי הנוכחי מסלונים. יהודי שהפליג, כנראה מעבר ל100. הוא היה עיוור בשנים האחרונות. ברוך השם הייתה לו משפחה מאוד מאוד ברוכה, המון ילדים ונכדים ונינים. ובאו והודיעו לו בשמחה רבה שנולד לו דור חמישי. שבוע הבא יהיה הברית, הרבי יהיה הסנדק לנכד של נכד. ואז יש שם איזה טיפש שאמר לו, רבי, האוילם אומרים שכשאם אדם זוכה לדור חמישי אז הוא לא רואה פני גיהינום. הרבי יכול להיות רגוע. אם אדם זוכה לדור חמישי אז הוא לא רואה פני גיהינום. איך שהוא שמע את זה הוא התחיל לבכות. מה זה בכי? בכי תמרורי. רבי אמרו לו, על מה הבכי? אמרתי שלא. הרי אני לא חושב שאני אחיה לעולם. יום אחד זה יגיע, אף אדם לא עבר את הגיל 300. יום אחד זה יגיע. מה יקרה כשזה יגיע? אני יודע בדיוק מה יקרה כשזה יגיע. מחכים לי. מחכה לי היסוד העבודה מסלוני, מחכה לי הדברי שמואל מסלוני, מחכה לי הבית אברהם מסלוני, מחכה לי הרבי מלכוביץ', מחכה לי הרבי... מחכה לי הרבי מקרלין, כל אבות השרשרת, כולם מחכים בשמיים, אני חוליה בשרשרת, מחכים. ואני עומד ורועד, וככה אני אבוא לפניהם. לזה חיכינו. כל כך מלוכלך, כל כך מטונף, כל כך. נחמה אחת הייתה לי. לפני שיביאו אותי אליהם, יעבירו אותי בגיהינום, ינקו אותי. כי אתם מספרים לי שאני לא אראה פני גיהינום, שאני אבוא אליהם מלוכלך, ואני לא אבכה. זה אדם שהבין, אני לא יודע איזה חטאים היו לו, אבל זה אדם שהבין שהחץ הלכלוך. אנחנו פוחדים מהגיהינום. הוא פחד מהחטא, הגיהינום כבר מנקה. יש רש"י. משה רבנו יורד מהר סיני. ויראו אהרון וכל ישראל כי קרן אור פני משה. פני משה כפני חמה, אי אפשר להסתכל אליו, זה היה שמש. קרן אור פני משה ויראו מגשת אליו. פשוט פחדו לגשת. והיה צריך לשים על פניו וילון, מה זה? כותב שם רש"י. בואו ראה כמה גדול כוחה של עבירה. שלפני שפשטו ידיהם בעבירה, לפני שהם עשו את העגל, מה הוא אומר? הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר. כבוד השם! אש אוכלת. והיו מסתכלים ולא היו יראים ולא היו מזדעזעים. ואחרי שפשטו ידיהם בחטא, אף בקרני הודו של משה היו יראים להסתכל. מי מדבר כבר על השכינה בעצמה? מה קרה? פשטו ידיהם בעבירה. זה פשטו ידיהם בעבירה. הם לא עבדו בפועל, אמרנו, את העגל, הם רק איכשהו השלימו. השם ירחם. וכבר עד כדי כך ירדו במעלתם. עיצבו את עצמם במקום אחר. ויעקב גלינסקי שאל אותי, תגיד לי, כמה זמן צריכים להגיד שיחת מוסר? אמרתי, אני יודע, משגיחים על 13 שעה. טוב, הוא אומר, כל דבר יש לו מקור בתורה. השיחת מוסר הראשונה בהיסטוריה הייתה של מילה אחת. אייכה. איפה מיצבת את עצמך? מה עשית מעצמך?
אתמול, אומר המדרש, אתמול היית לדעתי והיום לדעתו של נחש. אתמול היית קשור אליי, היום אתה קשור ליצר הרע. מה עשית מעצמך? זו שיחת המוסר הנוקבת ביותר. בואו לא נדבר על העבירה, לא נדבר על העונשים של העבירה, נדבר על מה עשית לעצמך. לא נדבר על זה שגורשת מגן העדן. אתה עצמך איפה אתה, אייכה, איפה אתה. יש גמרא במסכת סנהדרין, דף ס"ה. הגמרא אומרת שכשהיה רבי עקיבא מגיע לפסוק זה היה בוכה. התורה אוסרת עלינו לדרוש אל המתים, להתקשר אל כוחות הטומאה. או לא יהיה בך אוב וידעוני ודורש אל המתים. והגמרא מסבירה מה זה אוב, מה זה ידעוני, והגמרא מגיעה מה זה דורש אל המתים. זה המרעיב עצמו, ולן בבית הקברות, כדי שתשרה עליו רוח טומאה. יש מקומות שבהם אפשר להתקשר לסטרא אחרא. ואז מתקשרים לסטרא אחרא, אז יודעים דברים מעל ומעבר. בסדר. כשהיה רבי עקיבא מגיע לפסוק זה היה בוכה, אמר, ומה מרעיב עצמו ולן בבית הקברות כדי שתשרה עליו רוח טומאה שורה עליו? אז מי ששורה בבית המדרש כדי שתשרה עליו רוח טהרה, על אחת כמה וכמה. זה המקום. אז למה אנחנו בבית המדרש ולא מרגישים שאנחנו משתנים? לא מרגישים שקורה לנו משהו, לא מרגישים שאנחנו יוצאים אחרים ממה שנכנסנו. אבל מה אעשה, אומר רבי עקיבא, שעוונותינו גרמו לנו? שנאמר כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. פירושו של דבר שעשינו את עצמנו לאנשים אטומים. יש פתגם מאוד מאוד ידוע. מחלות אסורים מטמטמים ליבו של אדם. מאיפה יודעים את זה? הפסוק כותב, מחלות אסורים ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. אל תקרא ונטמאתם, אומרת הגמרא, אלא ונטמאתם, מלשון אוטם. אוטם ליבו של אדם. אני רוצה לומר שעד כמה שאני יודע, כל הפתגם הזה הוא טעות. זו גמרא במסכת יומא דף ל"ט עמוד ב'. והגמרא אומרת את זה לא על מחלות אסורים. ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם, עבירה מטמטמת ליבו של אדם. העבירה, כל עבירה שהיא. אומרים שבמחלות אסורים יש יותר סגולה לטמטום הלב, כי הפסוק הזה כתוב שם, אז כנראה ששם המקום העיקרי. אבל הגמרא אומרת את זה על כל עבירה. אנחנו עוברים עבירות יוצרים אוטם, עוברים עבירות יוצרים מחיצה בינינו לקדוש ברוך הוא. אנחנו נהיים למעשה השם ירחם לאנשים האחרים. יש שאלה מאוד יפה של רבנו הקדוש, הרב רבי אלימלך מליז'נסק. הקדוש ברוך הוא, השם ירחם, גזר גזירה. ואדם מתפלל ומעביר את רוב הגזירה. מה קרה, הוא שואל? מה, הקדוש ברוך הוא שינה את דעתו? ודאי, הקדוש ברוך הוא שינה את דעתו. למה? מה פועל את התפילה? הרב רבי אלימלך אומר, למה הקדוש ברוך הוא גזר גזירה? בגלל שאדם עבר עבירה. עבר אדם עבירה, הוא עשה את עצמו לאדם, אדם מסואב, וצריכים לגזור עליו גזירה כדי ללקות אותו. אדם מתפלל והופך את עצמו שוב לאדם אחר. וברגע שהופך את עצמו לאדם אחר, על האדם הזה לא נגזרה הגזירה. אנחנו לא מודעים לכך שכל מצווה הופך אותנו לאנשים נעלים יותר, וכל עבירה הופך אותנו לאנשים מגושמים יותר. עד כמה? יש גמרא במסכת שבת, דף קי"ט עמוד ב', גמרא מאוד מאוד ידועה. אין העולם מתקיים אלא בזכות הבל פיהם של תינוקות של בית רבם. זה סוד הקיום בעולם. אמר לו רב פאפא לאביי, אני מבין שהעולם מתקיים בשביל התורה, לימוד התורה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אמת. אבל למה צריכים להגיע לתינוקות של בית רבם? מה, אנחנו לא לומדים יותר מהם? יותר זמן ליום, יותר בעיון, יותר בעמקות, יותר בהבנה. ביבי ודידך, מהו? מה אם הבל הפה שלי ושלך? אמר לו אביי,
אינו דומה הבל פה שיש בו חטא להבל פה שאין בו חטא. מה רואים מכאן? לא יודע איזה חטא היה להם. אבל רואים כאן, ילדים שאין בהם חטא, אז גם לימוד תורה, רדות שלהם מקיים את העולם. וברגע שיש זו בחינה של חטא, אז האדם הוא כבר אדם אחר. אז לימוד התורה שלו כבר לא יכול להועיל כמו לימוד התורה האחר. הרמח"ל כותב בדעת תבונות, ייתכן שיהיו שני אנשים ויעשו את אותה מצווה עצמה, וההבדל ביניהם יהיה שמיים וארץ. ההבדל במצווה שהם עושים. הראייה שלו. הגמרא אומרת במסכת סוכה דף כ"ח, 80 תלמידים היו לו להלל הזקן, הגדול שבהם היה יונתן בן עוזיאל. מה הייתה הגדלות שלו? כל עוף הפורח, כשהיה עוסק בתורה, כל עוף הפורח מאליו היה נשרף. כותב הרמח"ל, ואלפים ורבבות עוסקים בתורה, ואין עופות הפורחים מעליהם נשרפים. זו אותה תורה. אבל זה לא אותו לומד. לא בהבנה, אלא האדם. אדם שעבר עבירה הוא כבר אדם אחר. אדם שעבר עבירה הוא כבר אדם קטן יותר. סוג אחר. אני רוצה להזכיר לקהל הקדוש, יש גמרא במסכת מועד קטן. הגמרא אומרת שפרעה שבימי משה, הפרעה הידוע, הוא היה בגובה של אמה. כלומר, חצי מטר. זה עוד ענק, חצי מטר. המדרש אומר על נבוכדנצר שהוא היה טפח. השומרי ראש היו שומרים עליו בתוך השכבץ. כותב המהר"ל מפראג שהדברים לא כפשוטם. חז"ל לא אנתרופולוגים. אני צריכים להגיד לך כמה שהם היו גדולים, מה זה מעניין אותנו? המעשים שלהם מעניינים אותנו, האישיות שלהם מעניינת אותנו. חז"ל רוצה לומר שפרעה היה אישיות של גמד. כי אם אדם הוא אישיות, אז אם הוא אומר שהוא ישלח, אז הוא משלח. כי אמר מלכות העקר נטורה, עקר תורה, ולא הד הרבה, אומרת הגמרא מסכת בבא בתרא. אם המלכות מבטיחה שהיא תעקור הר, היא תעקור את ההר. מילה של מלך. הייתה עיר ידועה מאוד בפולניה, ברנוביץ'. מי לא שמע עליה? העיר של רחוב וסרמן. אני אספר איך העיר הזאת נוצרה. העיר הזאת הייתה כפר קטן, בקושי כפר, כמה בכתות. הייתה מסומנת שם במפה בתור כפר על פרשת דרכים. ויום אחד הצאר הרוסי, פולניה השתייכה לרוסיה, הצאר הרוסי החליט לעשות סיור בממלכה. הביאו לפניו את המפה כדי שיתכנן את המסלול שלו. ואז היה להם אומדן שכל דרך מסוימת צריכים לעשות תחנה. כשנגיע לפה, הוא אומר, אנחנו נעשה תחנה בעיר ברנוביץ'. הצאר הוציא מהפה שלו את המילה עיר, והפכו את ברנוביץ' לעיר. בנו שם בניינים, עשו שהביאו לשם תחנת משטרה, והביאו לשם מוסדות שלטון, והפכו את ברנוביץ' לעיר, כי הצאר הרוסי אמר העיר ברנוביץ'. פרעה היה בעל סמכות יותר גדולה מהצאר הרוסי. הוא אומר שישחרר ולא משחרר, וכשהוא כבר אומר ממש, הרי אתם בני חורין, הוא הולך ורודף אחריהם. אישיות של גמד. מול זה, יש לנו בפסוק, ושם אישה גדולה. מה הופך אישה לגדולה? כותב שם התרגום, יראת חטא. אדם שפוחד מהחטא הוא אדם בנוי. כי אם הוא פוחד רק מהעונש, אז זה שקלול. או שהוא מוכן לסבול את העונש, או שהוא לא מוכן לסבול את העונש. אבל אם הוא יודע שהחטא מקטין אותו, שאחרי החטא הוא יצא אדם אחר, האדם הזה הוא צור חלמיש. הוא לא ייכנע בפני פיתויים. הוא לא יתאבד בשביל להשיג איזשהו רווח. אישה גדולה, יראת חטא. לכן אברהם אבינו היה צור. ולאברהם אבינו קורא כתוב ביהושע, פרק י"ד, האדם הגדול בענקים.
כי אברהם אבינו הבין מה חטא עושה. האישיות שלו הייתה בנויה. יש יהודי גדול, הרב הראשון מקומרנה, בספרו נוצר חסד על מסכת אבות. ומשנה ידועה, ושואל שאלה כל כך יפה, מתוקה. הווה מחשב שכר עבירה כנגד הפסדה. זה משהו לא מסדר לו פה. מה ההפך משכר? עונש. היה צריך להיות כתוב, הווה מחשב שכר עבירה כנגד עונשה. מה זה שכר עבירה כנגד הפסדה? אז הוא אומר, זה מה שאומרים כאן. לא בגלל העונש, בגלל ההפסד שיש. אתה הופך את עצמך לאדם מסואב. זה כדאי בשביל השכר הזה לקבל, להפסיד את האישיות שלך. יש אמרה כל כך יפה במדרש, פרשת השבוע, משל לחמור שאומרים לו, אנחנו ניתן לך קור שעורים ונחתוך את ראשך. אפילו חמור לא יסכים. אז אדם בשביל לקבל קור שעורים, בשביל לעבור עבירה, הוא מוכן לאבד את האישיות שלו, לאבד את עצמיותו. רבי צלב בלזר אמר, המדרש אומר, למה נברא האדם אחרון למעשה בראשית? כל הברואים נבראו לפניו. האדם נברא אחרון למעשה בראשית, כדי שאם הוא ימלא את יהודו, זה יהיה נזר הבריאה. אבל אם לא, אומרים לו יתוש קדמך. אפילו יתוש נברא לפניך. למה בחור יתוש? ואם סוס נברא לפניי, זה מחמאה. אומר רבי צלב בלזר, יתוש קדמך בגודל. תבין שאם אתה עובר עבירות, אז יתוש יהיה יותר גדול ממך. אתה מנסער את עצמך. סיפרנו כמה פעמים את הסיפור. בספר נחלת אליהו, פרק ה', כותב רבי אליהו הכהן מאזמיר, בעל שבט מוסר, שהזדמן לו פעם לגרש דיבוק מגופה של אישה אחת. זה סיפור מאוד ארוך שם. עדות אישית שלו, הוא כתב את הספר והדפיס בחייו. ודרך אגב, הסיפור הזה היה לעיני המון אנשים באזמיר. אבל הוא כותב שהוא תחקר את הדיבוק, ובין השאר הוא שאל אותו, מה הגודל של נשמה? שאלה מעניינת. והדיבוק הזה אמר לו כך, יש כל מיני גדלים של נשמות. יש כביצה, ואני כאגוז, אבל יש קטנים ממני, זו הנחמה שלי. ואני שואל את עצמי, אנחנו כל כך מרוצים מהמטר 80 שלנו. את המטר 80 הרי נשאיר פה, מה יעלה לשמיים? סום סום. יתוש קדמך. אז איך נעשה אדם גדול בענקים מצד אחד, ויתוש מצד השני? והתשובה היא מצוות או עבירות. המצווה בונה, והעבירה ממזערת. אני מבקש להזכיר, הפני מנחם מגור, זכר צדיק לברכה, אמר שדבר התורה האחרון שהוא שמע מאבא שלו, וזה כל כך שייך לקיץ, הבא עלינו לטובה. האמרי אמס מגור היה זקנתו המופלגת, ממש לפני שהוא נפרד מהעולם, הוא הזכיר לבין הזקונים שלו גמרא. יש פסוק בספר משלי, יד ליד לא ינקה רע. אני חוזר על הפסוק. יד ליד לא ינקה רע. דורשת הגמרא. אין רע אלא גיהינום, שנאמר וגם רשע ליום רעה. מה זה יד ליד? יד ליד דורשת הגמרא פירוש כפול. קודם כל, המרצה מעות מידו לידה של אישה. כדי להסתכל אפילו באצבע קטנה שלה. וככלות הכל יהודי, חרדי,
לא סתם משחרר עיניים, אבל פה יש לו הזדמנות, הוא צריך לתת עודף. הוא נותן עודף וגם לשטוף קצת את העיניים. יד ליד. אפילו יש בידו מצוות ומעשים טובים כמשה רבינו, שקיבל תורה מידו של הקדוש ברוך הוא לידו. יד ליד. לא ינקה מדינה של גיהנום. אדם מלא בתורה ובמצוות, יודע את כל התורה כולה כמשה רבינו. אם פעם אחת הוא שטף את העיניים במה שאסור, אתה צריך לעבוד דרך הגיהנום. טוב, עד כאן הגמרא. שאלה עם רמז מגור. מדברים פה באדם ברמה של משה רבינו. אפילו יש בידו תורה ומעשים טובים כמשה רבינו. אז איך הוא עושה דבר כזה? ספס נישט. משה רבינו. אדם כמו משה רבינו מרצה מעות מידו לידה כדי להסתכל בה. והתשובה של האם רמז הייתה, הוא חשב שלא, זה לא יזיק. אדם לא מבין שהעבירה משנה את האדם. אין דבר כזה לי, זה לא יזיק. אם זה אסור, זה משנה אותך לחלוטין. זה ההקפדה על האווירה שרואים בפרשה שלנו. גדול המחטיאו יותר מן האויב. וההפטרה שקוראים בפרשת השבוע. ההתחלה של הפרשה, מה מצאו אבותיכם בעוול, כי רחקו מעליי. וילכו אחר ההבל, ויהבה. כותב שם התרגום, הם הלכו אחרי עבודה זרה, ונהיו לכלום. והבו ללמה. למה זה? הבנים. מה כתוב כאן? אדם חושב שהוא והעבירה הם שני דברים. בסדר, אז הוא עבר עבירה, אז הוא יקבל על זה את העונש, או יותר טוב יחזור בתשובה, הכל בסדר. אדם לא מבין שהוא עובר עבירה ונהיה להבל. הוא עובר עבירה ונהיה לכלום. הוא עובר עבירה ומשחית את עצמו. זה הרי העניין שרשעים בחייהם קרואים מתים. השם ירח. הרבי מקוצק היה אומר, נמשל כבהמות נדמו. לא סתם בהמות. בהמות של דמיון. אתה הופך את עצמך למשהו וירטואלי. אתה פשוט הופך את עצמך לדבר שלא קיים. אני רוצה להזכיר, לסיים במדרש, בדברים רבה, פרשה א', אות י"ב. מדרש מאוד תמוה, ואני חושב שעכשיו יש לנו את המפתח להבין אותו. המדרש אומר כך, ומה מי שעובד עבודה זרה נעשה כמותה, שנאמר, כמוהם יהיו עושיהם כל אשר בוטח בהם. מי שעובד את הקדוש ברוך הוא, לא כל שכן שיעשה כמותו. הפירוש הדבר לעשות כמו הקדוש ברוך הוא. והתשובה היא שאתה צריך להחליט איפה אתה ממקם את עצמך. יש אישיות ויש אישיות מחוקה. מי שהולך אחרי עבודה זרה וילכו אחר ההבל ויהבה לו, אתה מוחק את עצמך. המציאות האמיתית היא המציאות של הקדוש ברוך הוא. ואדם שדבק בקדוש ברוך הוא הופך את עצמו למציאות. אין ככל ישורון. אומר המדרש, אין כמו הקדוש ברוך הוא, ומי כמו הקדוש ברוך הוא ישורון עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מציאות. מי עוד מציאות? מי שדבק בקדוש ברוך הוא. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא נאמר בו, ונשגב השם לבדו ביום ההוא, וביעקב אבינו נאמר, ויוותר יעקב לבדו. אומר רבי רוחם ממיר, מה כתוב כאן? כתוב שהקדוש ברוך הוא מציאות, מציאות מוחלטת, הוא לא צריך עזרה של אף אחד, הוא קיים. ומי שהוא יעקב אבינו הוא מציאות, הוא קיים. למה? כי הוא בונה את עצמו. בונה את עצמו בתורה, בונה את עצמו במצוות, בונה את עצמו בקשר עם הקדוש ברוך הוא, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. וברגע שאדם מתנתק, וברגע שאדם הולך לעבירות, האדם מוחק את עצמו, הגדול המחטיאו יותר מן ההורגו. מי שהורגו מאבד את המציאות שלו,
אבל רק את המציאות הגשמית, מי שמחטיאו מאבד את המציאות הרוחנית שלו. וזה למעשה העניין שהאבל על חורבן בית המקדש. שוב אנחנו חושבים שאנחנו נשארנו כמו שאנחנו. כל השאלה אם בית המקדש קיים או בית המקדש לא קיים. אנחנו לא מבינים שזה עולם אחר. כשהיה בית המקדש, אז הכל היה אחר. הייתה השראת שכינה, המציאות הייתה אחרת. משחררה בית המקדש הייתה טעם הפירות, הייתה שומן הפירות, המציאות התגמדה. והמציאות התגמדה בגלל שאנחנו התגמדנו. לעתיד לבוא, אומרת הגמרא, מסכת בתרא דף ע"ה, והולך אתכם קוממיות. אמר רבי יהודה, כל יהודי יהיה גבוה 100 60 מטרים. אני אהיה 60 מטרים. 60 מטרים? למה? סליחה. למה דווקא 60 מטרים? 60 מטרים כנגד היכל וכתליו, כמו בית המקדש. מה רוצים לומר כאן? בית המקדש היה המקום של המציאות, בית המקדש היה המקום של השראת השכינה. אם אני אהיה הנשא של השראת השכינה, אם השכינה תשכון בתוכי, ועשו להם מקדש ששכנתי בתוכם, אז אני אהיה בית מקדש. מה זה משנה? זה לא 60 מטרים, אני יכול להישאר 1.80 מטר, אבל אני בית המקדש. יש פסוק בספר ירמיהו על מה שיהיה לעתיד לבוא. כשמדברים על לעתיד לבוא, מדברים על היום בצהריים, כשיבוא משיח. מה יהיה כשיבוא משיח? אומר הנביא ירמיהו, פרק ג', פסוק ד', בימים ההם הנאום השם, לא יאמרו עוד ארון ברית השם, ולא יעלה על לב, ולא ייזכרו עוד. כותב רש"י, היום כשמישהו רוצה להתעלות, הוא צריך לעלות לבית המקדש, הוא צריך לעלות לירושלים, הוא רוצה להיות קרוב לארון ברית השם, שם יש השראת השכינה, שם מתעלים, שם שואבים רוח הקודש, אומר המדרש. כשיבוא המשיח, כל יהודי יהיה בית מקדש בפני עצמו. לא תצטרך לארון ברית השם כדי להתעלות. כי כל כניסתכם תהיה קדושה, כותב רש"י, ואשכון בתוכה כאילו היא ארון. אני אהיה ארון הקודש. אני אהיה ארון הקודש והלוחות יהיו בתוכי. ומה להשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, כותב הרמב"ן, הלב יהיה פתוח לקדוש ברוך הוא. כלומר, אנחנו נבנה שוב את האישיות שלנו. אז אני רוצה לסיים בסיפור שסיפר לי רבי יעקב גלינסקי, והסיפור מאוד מאוד ידוע. הוא כותב, כשהם ברחו במלחמת העולם השנייה, קיבלו הוראה, אמרו שחיים מויזר אמר שכל הישיבות בפולניה יברחו לווילנה. אז הם ברחו, קבוצות של בחורים ברחו לעבור את הגבול מפולניה לליטא. הגיעו לאיזו עיירה אחת, באו לבית המדרש והשתכנו שם. ואמרו לו, אתה קטנצ'יק, נכון? עליך ירחמו, על ילדים מרחמים. תסתובב בין הבתים של היהודים ותביא לחם לאכול. אז זה קטנצ'יק, הלך ודפק על הבתים, וכל אחד נתן לו חצי פרוסה, חצי כיכר לחם. לקח את הכל בשקית והולך להביא לבחור, לחבר'ה שלו. בינתיים הגיע שם הזמן של לימוד המוסר. התחילו ללמוד מוסר. מה זה ללמוד מוסר בנוברדו? באיזה בחיות, באיזה שאגות, באיזה ילדות, באיזה... הוא אומר, אני קטנצ'יק כזה, ואני רוצה לבוא לבית המדרש, ואני שומע שהתושבים התחילו להתאסף סביב בית המדרש. זה דבר מוזר. מילא הגיעו בחורים פליטים, בסדר, אבל מה הם בוכים? מה הם צועקים? מה הם מייללים? אז אמר אחד, נעבך יסוימים, השאירו את ההורים מאחורה, והם בלי ההורים, הם בוכים על המצב שלהם. זאת אומרת, תשמע, היו פה עוד קבוצות של פליטים, ואף אחד לא בכה כך. אומר השני, אני כבר יודע למה הם בוכים. הם בוכים על חורבן בית המקדש. זה יהודים של פעם היה להם בראש. על חורבן בית המקדש בוכים. אבל למה כעת? זה לא תשעה באב, מה פתאום היום בוכים על חורבן בית המקדש? אז אמר לנו יעקב גלינסקי, הם בוכים על החורבן האישי שלהם. על עבירות, הם בוכים על ההרס הפנימי שלנו. לומדים מוסר. הוא אומר, לא היה על מי לדבר. הם לא הבינו, אמר לי, שהחורבן האישי הוא חורבן בית המקדש שלנו.
למה מבינים שעל חורבן בית המקדש צריך לבכות ועל החורבן האישי לא צריך לבכות? ולמעשה החורבן, האבל על חורבן בית המקדש הוא באמת אבל על החורבן הפנימי שלנו. ירמיהו הנביא אומר, אל תאמרו היכל השם, היכל השם, אל תגידו שיש לנו תודה בטוח של בית המקדש, היכל השם אימה. אם אתם תהיו מושלמים, בית המקדש יחזור לנו. תודה.